אני סטרמבר גליה, נמצאת בדן אלעד משנת 2008. תפקידי במלון זה קפטנית חדר אוכל. כקפטנית אני אחראית על המלצרים, וכחונכת אני קולטת עובדים חדשים, מלמדת אותם את העבודה. במסגרת העבודה שלי אני עושה גם אקסטות במחלקות האחרות. באותו יום עשיתי אקסטה במסעדת גרוטו, שזה מסעדת הבריכה שלנו. ישבו ארבעה תיירים, שיחקו שחמט, וקראו לי, הזמינו אצלי ארוחות. בזמן שהבאתי להם את הארוחה, נשים שלהם התקשרו אליהם, ואמרו שהן רעבות וצמאות, ובחוף אין איפה לקנות ואין שום שירות. הגברים התחילו להתווכח, אמרו שאין להם מה לעשות, הם צריכים לבוא לעלות למעלה לבריכה, או שמישהו מהם יתנדב ללכת להביא. כמובן, אף אחד לא רצה. היה נורא חם, היה 47 מעלות. ראיתי את כל זה מהצד. ניגשתי להם. אמרתי, סליחה, הבנתי שאתם רוצים לשלוח לנשים שלכם אוכל, ולא רוצה להפריע לכם, אם תרצו, אני מוכנה לעשות את השיעות. לא, לא נעים לנו וזה. אמרתי, זה בסדר, אני רואה שאתם נהנים, תמשיכו ליהנות, ואני אביא להם את הארוחות, מה שתרצו. הם באמת הזמינו חמש ארוחות, עם שתייה, עם הכל. הלכתי לחוף, פגשתי את האנשים, הבאתי להם את הארוחה, הם היו בהלם. מה, כל הכבוד לך, ובחום כזה, ו-47 מעלות בחוץ, וכזאת דרך, תודה לך, ו... באמת היו מרוצות, אמרתי, תמשיכו ליהנות, הכל בסדר, אל תפריעו לעצמכם, והמשכתי את היום העבודה שלי. אני מאוד מאוד אוהבת לראות את האורח יוצא ואומר, תודה, הייתם 10, נהניתי, היה טוב, ואני מגדירה את עצמי, אחת שהכי טובה בלתת שירות. זה מה שאני. עובדים כמו גליה עושים את האקסטרה מיילג', עושים, זה הבונוס הנוסף, העירונות. הראש הגדול, לראות את הצרכים של האורח ולתת לו את האקסטרה הקטן הזה שהוא לא ישכח את זה בחיים.